שלום לכולם, אני שמחה מאוד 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 אה, להכיר לכם את נירה שלום. איזה כיף שאני אישה פה. אישה רבת פעלים שכשמה כן היא נר יה של שלום. את נירה הכרתי לפני 8 שנים בלימודים, אבל יותר חשוב לי לספר שמאז 7 לאוקטובר, כנראה השמיני זה היה, נירה אספה סביב האנשים לתקשור משותף ושליחת אנרגיות לחטופים, לחיילים, לכל מי שצריך, למפונים. ו3 חודשים יום יום הייתי עם נירה בזום ועם עוד אנשים. היינו, אני חושבת, 30, עד 60 אפילו. אחרי זה הלך ופחת, אבל נירה אצלי בלב כל הזמן, והיא עושה כל כך הרבה דברים טובים בעולם, שאתם חייבים לשמוע, והיום יש לה גם פרויקט חדש שעליו היא תרצה לדבר. כל המסע הרוחני התחיל לפני 16 שנה, אחרי מחלת סרטן שהייתה לה, אז באמת נירה, מה שהיא עושה, היא מלווה לגילוי רצון הנשמה, למימוש, למימוש של אנשים, אבל בתקשורים. אה, בשביל החיבור, היא עושה ריטריטים ומסעות ומרחבי לב, לחבר אנשים לשליחות שלהם. ומרחב כנפי רוח שאני מדי פעם מגיעה לשם, זה לריפוי עצמי ופרסום של כל מיני מרפאים. היא עוסקת בארומתרפיה, יש לה קליניקה, יש לה מעגלי ריפוי וקהילה צומחת יחד, אבל מה שנירה רוצה לדבר זה על הדבר היותר חדש שהיא עושה עכשיו, על המאסטרס, שזה באמת מגדיל את ההשפעה שלה מעבר לאדם אחד אחד בבודדת, היא לוקחת אנשים ומצמיחה אותם עם קבוצות שלהם. אז נירה, בואי תתחילי לספר, שאני לא אגזול מזמנך יותר מדי. תודה, תודה, תודה שולמית על ההקדמה המרגשת. וואו, ממש הזכרת לי את התקופה הזאת, זה היה גיוס למילואים. ממש, הרגשתי שזה המילואים שלי. גם באמת אני. 3 חודשים, אני לא הייתי בארץ שזה המלחמה פרצה, ומיד פעלתי בשביל לחזור, במיידי חזרתי למחרת בבוקר. טוב, אז אני אספר מה אני עושה ואיך הגעתי לדברים האלה. אז כן, נכון, לפני 16 שנה התגלו אצלי 2 מחלות סרטן, ובעקבותיהם החלטתי, אני והנשמה שלי, שאנחנו נשארות פה ועושות את השליחות שלנו כמו שצריך, ומפסיקות להתחמק מזה. והתחלתי להכיר מה הנשמה הזאת רוצה לעשות כאן, ובעצם זה הפך להיות השליחות שלי למען אחרים, כי מה שאני עושה זה באמת בתהליכים מתוקשרים מאוד גבוהים, מאוד גבוהים, אני חייבת להעיד, כי זה לא רק אני, זה הדרכות מלמעלה שמסכימות לדבר דרכי, וזה לא מובן מאליו, ומי שישמע את השיח שלי מההדרכות יבין עד כמה אני מעריכה את זה. אז כן, בעצם בעזרת התהליכים האלה, אני מצליחה להכיר מי הנשמה שבחרה להגיע דרככם, ומה היא מבקשת לעשות כאן, מה בעצם שיעורי החיים שהיא בחרה, ואיזה שליחות היא באה לעשות למען האנושות, או למען הכדור, או כל מה שהחליטה לעשות כאן כשהיא ירדה. ובעצם אני עושה את זה בהמון המון דרכים. אז התחלתי לפני כמה שנים בקבוצות קטנות שנקראות מרחבי לב, ששם קבוצות אינטימיות, עד 4 אנשים, ששם כל אחד עובר תהליכים אישיים. ומה שהכי מרגש אותי זה באמת לפגוש דרככם, דרך כל מי שמגיע למרחבים שלי, אני פוגשת עוד ועוד הדרכות. כי אני לא מדברת את ההדרכות שלי, אני מדברת את ההדרכות שלכם. הן מסכימות לדבר דרכי כדי לעזור לכם להבין מה באתם לעשות כאן, מה אתם רוצים, מה קורה בחיים שלכם, לקבל בהירות. ואיזה כיף זה לנוע בחיים האלה, כשאנחנו יודעים בדיוק איפה לשים את הרגל, מה הצעד הבא. זה, זה עולם אחר לחיות בו, עולם אחר לחיות בו. וכשאנחנו פחות מתבלבלים, ויותר מחוברים לרצון הגבוה, אני קוראת לזה מטרת העל, לשליחות שלנו, כשיש לנו הבנות מה באנו לעשות כאן, אז בעצם כל מה שאנחנו מרגישים כאנוש, עצב או
כעס או עלבון, כל הרגשות האלה, או פחד מלעמוד בפני קהל, זה מתגמד, כי אנחנו מתחברים בעצם לשליחות. הנשמה שלי באה לעשות כאן משהו, אז בעצם אני הולכת איתה, אני מעדיפה ללכת איתה. ואז ככה הגעתי גם למאסטר, למרחבי לב מאסטר, ששם אני מאפשרת לשליחי אור לעמוד מול הקהל הזה הגדול,